בתחום האירגונומיה ואיכות הבנייה, הדבר הראשון שבולט לעין עם ה-GH6 זה שהיא מצלמה גדולה. היא לדעתי מצלמת המייקרו פור תרדס השנייה הכי גדולה אי פעם, אחרי האולימפוס M1X, הפיאסקו המשוגע הזה של מצלמת מייקרו פור תרדס בגודל של, יודע מה, ניקון 5D או קנון 1DX, זה מאחורינו. בכל אופן, מדובר במצלמה גדולה יחסית למייקרו פור תרדס, אפשר לראות את הגודל שלה למשל בהשוואה ל-S5, כשב-S5 חיישן גדול משמעותית, אז מצלמה גדולה, זה בין השאר תורם גם לארגונומיה המאוד טובה שלה, היא נוחה ביד בצורה בלתי רגילה, וגם לפיזור החום שמתבסס גם על פיזור פסיבי וגם על פיזור אקטיבי, והוא יעיל מאוד, אולי היעיל ביותר בעולם ההיברידי. מבחינה עיצובית, המצלמה נראית כמו שילוב של ה-GH5 ושל ה-S1H. יש לה את הקווים החדים של סדרת ה-S, אבל מבחינת הגודל ומבחינת ה-Layout, איך שהכפתורים פרוסים, היא דומה הרבה יותר לסדרת ה-GH5. בואו נעבור על המבנה האירגונומי של ה-GH6, שיש עליה עדשת 10-25-F1.7, אחת העדשות המומלצות בעיניי על המצלמה הזאת, ופילטר VND, Variable ND של פיטר מקינון, מסדרת ה-Signature, אנחנו נוריד רגע את המכסה ונוריד גם את הפילטר, אני מאוד ממליץ על שימוש בפילטר הזה עם המצלמה הזאת, ניגע בזה בהמשך הסקירה. בכל אופן, ברמת האירגונומיה אפשר לראות שהמצלמה עשירה מאוד במקשים וכפתורים, יש לנו כאן ג'ויסטיק, יש לנו כאן את השליטה במצבי הפוקוס, אם נדליק את המצלמה, יש לנו כאן את מקש מצבי הפוקוס בין סינגל לקונטיניוס, למנואל פוקוס, וכמובן שאפשר גם להיכנס לכל המצבים האחרים בתוך, בלחיצה על הכפתור. המצבים משתנים בין מצבי הפוקוס ובין אפשרויות וידאו שונות, לא ניגע בזה עכשיו. יש לנו את הגלגלת הראשית והדיפד של ארבעה מקשים, Q-Menu, שעובר לתפריט המהיר, אותו כמובן אפשר לכוון. כאן אפשר לראות את מגוון מצבי ההקלטה העצום שיש למצלמה. יש לנו פה מקש בק או פח או מה שזה לא יהיה, ודיספלי שמשנה את מה שמוצג על המצלמה. כשיש לנו כאן גם תצוגת אווה או תצוגת ארי או איך שלא נקרא לזה, תצוגה מאוד סינמטית, מתאימה מאוד לעבודה של המצלמה, יחד עם נניח מוניטור חיצוני מכל סוג או מוניטור במאי וכיוצא בזה, מציגה לנו את הפרטים באופן מאוד ברור. ובנוסף על גב המצלמה יש לנו כאן גם מקש לוק שיכול לנעול חלק מהפונקציות מה שנגדיר. בואו נעבור לחלק העליון. אז כאן יש לנו את גלגלת המצבים עם מניואל וידאו, M, S, A ו-P לסטילס, אינטליג'נט אוטו, C4321, כל מיני מצבים שמורים, אני השתמשתי בהם המון בסקירה הזאת, וזו גלגלת ננעלת בנעילת עת, מה שמאוד שימושי בעיניי, אני אוהב גלגלות כאלה. על הכתף השנייה יש לנו את גלגלת הדרייב מאוד לסטילס, אני מודה שמוזר בעיניי שגלגלת כזאת נכנסה למצלמה כזאת, אני חושב שזה הרבה יותר מדי תשומת לב לתחום הסטילס שהמצלמה לא מצטיינת בו, אבל יש לנו כאן סינגל שוט, שני מצבי צילום רצף מהיר ואיטי בדרך כלל, ויש לנו מולטי שוט, שאני מודה שבמצלמה הזאת נהיה הרבה יותר שימושי, מאחר ואפשר לעשות אותו מהיד בלי חצובה, טיימלאפס וטיימר, ואפשר לראות שנעדר מכאן מצב ה-6K או ה-4K פוטו שהיה במצלמות הקודמות, קצת חבל, אבל אני מודה שאני אישית לא השתמשתי המון במצבים האלה, ויש לנו כאן את ה-White Balance, איזו ופיצוי חשיפה, גלגלת ומקש הצילום, שכמובן יכול לתפקד גם כמצב וידאו, יעשה את זה בדיפולט ברגע שהמצלמה על M. נחזור רגע לכאן, נפתח את המסך טיפה כדי שנוכל לראות, אז פה יש לנו מקש נוסף ומעניין, זה מקש תפריט האודיו, ברגע שאני לוחץ עליו אני מקבל את תפריט האודיו ו-Levels, לחיצה נוספת תחזיר אותי בחזרה לוידאו שלי, וזה מקש סופר שימושי ל-One-Man Show, למי שעובדת לבד עם המצלמה וצריך קפיצה מהירה לראות את הסאונד, גם במהלך הקלטה זה עושה, וזה נותן עוד כל מיני פרטים חשובים שלא תמיד ניתנים במסגרת הברז שרצים גם במסך הרגיל. ואם כבר עברנו, אז המסך יודע גם לתת תנועה של טילט, כמו שאפשר לראות כאן, בדומה לפנסוניק S1H המאוד מוצלחת, זה בעיניי המסך הטוב בתעשייה מבחינה צירית, אז יש לנו את זה, וכמובן יודע להיפתח למצב סלפי, לעשות את כל הסיבוב, בשילוב של שני הצירים האלה אפשר לראות
שהמסך מנקה את עצמו מהחיבורים. זאת אומרת, אפשר לחבר HDMI, אפשר לחבר סאונד והמסך לא ייגע, וכאן אפשר לראות את יציאת המעברר, הכניסה היא כמובן מהצד השני. הגענו לכאן, אז מבחינת החיבורים, יש לנו חיבורים סטנדרטיים מאוד, יש לנו HDMI-A ו-USB-C Power Delivery, שיכול להפעיל את המצלמה או לטעון את הסוללה, אבל לא בד בבד, או הפעלה או טעינה. יש לנו פה חיבור 3.5 מילימטר של אוזניות, ומעליו חיבור מיקרופון, ממש כמו בכל מצלמות פנסוניק. בצד הקדמי יש לנו את מקש ההקלטה הקדמי, יש את הלוגו, יש לנו כאן טלי לאמפ, אם אני אבצע הקלטה עכשיו, אפשר לראות שהיא מאדימה. אוקיי, נורת טלי גם כאן, וגם באחורי המצלמה. על הגריפ, במקום שלא מוסתר כשאנחנו מחזיקות או מחזיקים את המצלמה, נורה סופר שימושית, גם למי שנמצא מול המצלמה, גם למי שנמצא מאחורה, וכמובן שאפשר להגדיר האם היא תאיר ומה מהמצלמה יאיר. וזה החיישן שלנו, חיישן קטן יחסית, אבל לא פרייר בכלל בסך הכל. אפשר לראות את המגרעות המעניינות במה שמחזיק אותו, לא יודע מה זה ולא יודע למה זה, אבל זה חיישן מיוצב על אחד המייצבים החזקים ביותר בתעשייה, עם 7.5 סטופים של ייצוב בסטנדרט ציפה. חוץ מזה, מאונט מייקרו פור תרדס, יש לנו כאן שני מקשי פונקציה, את המאונט הרגיל, המוכר והנפוץ, ותחת האייקון הקטן הזה של הפלש, במה שנראה כמו חיבור PC Sync, יש לנו למעשה חיבור PC Sync, אבל, שם רגע להבריג אותו, אבל אפשר לחבר אליו Timecode Out, הוא יודע להוציא Timecode לקבל BNC, שמגיע כלול באריזת המצלמה, מאוד מאוד שימושי לעבודות שדורשות Timecode. בתחתית המצלמה אפשר קודם כל לראות כמה היא רחבה יותר מ-GH6 וממצלמות אחרות, זה כמובן בזכות המעברר. אפשר לראות גם את הציר המעניין מלמטה, עכשיו גם קיבלנו זרועות שמחזיקות את המסך בצורה קצת יותר יציבה, וויתרנו על הנעילה כי הציר הזה מספיק חזק, לא נפתח אותו בטעות. יש לנו גם את חיבור החצובה הסטנדרטי, וגם עוד פי נעילה לחצובות וידאו, כדי שהמצלמה תישאר מיושרת על החצובה, התנועות לא החלישו את ההברגה. שוב, אפשר לראות כאן את הידע של פנסוניק בכל מה שקשור למצלמות סינמה. דבר נוסף, יש לנו כאן את הסוללה, ועכשיו היא נפתחת לאורך הגריפ, כך שגם ראשי חצובה יחסית גדולים לא יפריעו להוציא את הסוללה באמצע. יש לנו כאן כמובן נעילה, קפיץ, יש את הגומי הזה שנפתח כדי להכניס דמי בטרי אם צריך, ולחבר ישירות לחשמל, והסוללה היא סוללת BLK22, הסוללה שהתחילה בפנסוניק S5, עם backward compatibility לסוללות ישנות של המצלמה, אבל עם מגבלות מסוימות שנדבר עליהן במקום אחר בסקירה. המצלמה עשויה מגנזיום בכל משטח שאני הצלחתי לגעת בו, מצופה בגומי די איכותי, אני מודה שכאן חסר ציפוי גומי, לי זה לא פגע באחיזה, אבל אני יכול להבין למה זה עלול לפגוע, אני אישית לא הרגשתי איזשהו חוסר ביטחון באחיזה של המצלמה. המצלמה כמובן אטומה לפגעי מזג אוויר, אם כי אין איזושהי סטנדרטיזציית IPX, כמו שראינו באולימפוס ובמעט מאוד מצלמות אחרות. הסטנדרט היום הוא לא להגיד באיזה סטנדרט המצלמה עומדת, אבל אני מניח שהיא טובה לפחות, כמו ה-GH5 וכנראה גם קצת יותר. ושוב, מצלמה שבנויה מצוין, גם המעברר אגב לא מפריע לאטימות, משום שהוא לא מעברר ממש לתוך הגוף, אלא עומד בין אזורים חמים, ומעביר אוויר לתוך המצלמה בצורה שלא פוגעת באיתום. ברמת האינדיקציה, המצלמה מגיעה עם עינית בסיסית יחסית, עינית של 3.7 מיליון נקודות, ומסך של 1.8 מיליון נקודות. המסך כאמור על ציר תנועה מלא והוא נחמד מאוד. העינית, אני מודה, בתור מי שמגיע ממצלמות הפול פריים של פנסוניק, מעט מאכזבת. כמובן שטוב מאוד שיש עינית ונוח מאוד לעבוד איתה בתנאים שימשיים קשים, אבל קצת חסר. אני מודה שהייתי ממש שמח לראות עינית עם קצת יותר רזולוציה. כן צריך לומר, העינית מתרעננת בקצב של 120 פרמים בשנייה, זה מאוד נחמד, זה נוח, זה נותן חוויה מאוד זורמת בהקלטה של וידאו. בסטילס, זה לא אשמת העינית, אבל התמונות לא עוברות מספיק מהר, אז בסטילס החוויה היא קצת יותר bumpy ride, מה שנקרא.
תחום האוטופוקוס תמיד מעורר סביבו דיון בכל מה שקשור למצלמות פנסוניק, וזה בעקבות הבחירה העקשנית של פנסוניק שלא ללכת על מערכות פייס דיטקט, אלא להמשיך עם מערכות קונטרסט דיטקט, זאת אומרת מערכות שמנתחות את התמונה, רואות איפה הקונטרסט גבוה יותר, ולשם לוקחות את הפוקוס. צריך לומר שמערכת ה-DFD של פנסוניק היא מערכת הקונטרסט דיטקט הטובה ביותר בפער במה שקשור לשוק, ועדיין היא לא מצליחה להגיע לרמה של מערכות פייס דיטקט, בטח לא למערכות של קנון וסוני. בהשוואה לפוג'י יש יתרונות לכאן ולכאן, גם בהשוואה למצלמות ניקון הישנות, ה-Z6 וה-Z7, מול ה-Z9 היא כבר לא יכולה להתחרות, ובסופו של דבר ניכר שבעיה חומרתית עומדת בין פנסוניק לבין ביצועי אוטופוקוס מושלמים. אבל כן צריך לומר שמערכת ה-DFD משתפרת ממצלמה למצלמה, ובמצלמה הזאת היא טובה משמעותית מה-GH5, וקצת טובה יותר ממצלמות הפול פריים של פנסוניק. וגם היא משתנה לפי אופן הצילום והמאפיינים האחרים. עכשיו, למה זה קורה? מערכת ה-DFD מתבססת על מעבד המצלמה, והמעבד בפנסוניק GH6 חזק משמעותית מזה שב-GH5 פנסוניק אומרת פי 3, אבל אין לי דרך למדוד, לאשר או לפסול את זה. בכל אופן, ניכר שהוא הרבה הרבה יותר חזק. אבל המעבד הזה צריך לטפל בעוד כמה דברים חוץ מהאוטופוקוס. למשל, בקצב צילום גבוה, למשל, ברזולוציות הקלטה גבוהות, למשל, באלגוריתמיקת אוטופוקוס שונה. ולכן, אם נלך על אלגוריתמיקת אוטופוקוס כבדה כמו זיהוי עיניים וננסה להקליט אותה, נניח ברזולוציה מאוד גבוהה, גם עם הפחתת רעשים רצינית באיזו גבוה, יכול להיות שהמערכת תתקשה יותר. כנגד זה, המערכת מגיבה טוב יותר דווקא לפריים רייטים גבוהים יותר בווידאו, משום שהחיישן מקבל יותר פריימים ויכול לקבוע את הפוקוס לפי יותר מידע. זה עוצר ב-100-120p, שם בגלל העומס על החיישן, המחט זזה שוב לרעת האוטופוקוס. 50 פריימים לשנייה זה האידיאל מבחינת אוטופוקוס, כי ב-25 פריימים לשנייה אמנם המעבד לא עמוס, אבל הוא מקבל פחות מדי מידע. בתחום הסטילס, האוטופוקוס מצוין בסינגל שוט, ולא רע גם כפוקוס עוקב, אבל ברגע שהמצלמה מתחילה לצלם בצילומי רצף, המידע מפסיק לזרום באופן סדיר אל המעבד, והיא עלולה לאבד את זה. אבל שוב, אני חייב לומר, השיפור פה הוא משמעותי בהשוואה למצלמות אחרות של פנסוניק. הוא בהחלט מאפשר סוגים שונים ומשונים של עבודה. אני מניח שהוא מגיב קצת פחות טוב לבדיקות הרגילות ביוטיוב של לקפוץ מחוץ לפריים, לקפוץ חזרה לפריים, לרוץ בזיגזגים, לרוץ חזרה. אבל בהנהלות על אובייקט אחד, המצלמה עושה עבודה טובה מאוד בסך הכל, מצבים של סצנות סטטיות, כמו למשל הקלטה של רעיון או הקלטה עצמית, אפשר גם להשתמש בלימיטר ולהגיד לפוקוס באילו טווחים הוא צריך לפעול, מה שמשפר מאוד מאוד את הדיוק ומקל מאוד על המעבד. עוד חשוב לומר שפנסוניק מפצה על החולשה היחסית בתחום האוטופוקוס במגוון כלים לשליטה בפוקוס הידני. זו בהחלט המצלמה שמציעה את המגוון הגדול ביותר של כלים. אני לא הולך לעבור על כולם כי רובם קיימים במצלמות אחרות כמו פיקינג וכיוצא בזה, אבל היא מציעה כלי אחד חדש וסופר משמעותי בעיניי, היכולת לעשות punch in focus, זאת אומרת zoom in לתוך התמונה כדי לפקס, ועכשיו היא עושה את זה גם תוך כדי הקלטה. במצלמות הקודמות זה היה רק לפני ההקלטה כדי לפקס לפני שהתחלנו, עכשיו אפשר גם במהלך ההקלטה, זה מקל בצורה בלתי רגילה על אפשרויות הפוקוס הידני, וחשוב לומר, זה עובד גם עם עדשות ידניות, זה לא צריך עדשות אלקטרוניה. חוץ מזה, בעדשות האלקטרוניות, המצלמה מאפשרת לא רק בחירה בין מהלך ליניארי למהלך fly by wire, אלא גם שליטה באורך המהלך הליניארי, זאת אומרת, אפשר לבקש שהפוקוס יעבוד ב-90 מעלות, נניח, מכאן עד לכאן, מ-0 לאינסוף, ואפשר לתת לו גם 360 מעלות, שיהיה מהלך ארוך הרבה יותר, לפוקוס מדויק ואיטי יותר. ובנוסף, חלק מהעדשות של פנסוניק מכילות גם קלאץ' פוקוס, שנותן את החוויה הליניארית האולטימטיבית, ומאפשר גם לחזור לאותה נקודה כל פעם, כן? הורדנו הפוקוס נשאר באותו מקום, ואפשר לעשות את זה ממש בקלות, ברגע שהתחלנו לצלם, קלאץ' ושליטה בפוקוס, כמובן שהכל זז מאוד חלק, לא קיים בכל העדשות, אבל קיים בזוג עדשות הזום המקצועי, ובעוד כמה.